עכשיו אני בנסיעה לאלעד, אני עומד לעשות עכשיו את אתגר האפיקים. אני בארינה 8 כמובן. עליתי והשתלטתי איתו את ג'ס בחנות. מתי שאני אשיג מיליון יהלומים אני אקנה. אולי יש עוד משהו שאני רוצה לעשות. בואו נתחיל באתגר. אני נותן את זה לדוד שלי לעשות את האתגר. תדבר קצת שישמעו אותך. תחשבי על זה, אם יש לך חלום, כי אנחנו נוסעים לחוף גיא ליום הולדת שלך. למה אתה לא רואה את הדק שלו? חכי. החבר שלי יש עכשיו גריידרס, קרמי, ריי והאייס. זה אתגר האפיקים. ויש לו פה מיליון טנקים. למה חשוב להחליט? על הקרח? כן. יש לו כאן מיליון טנקים יקרים. זה רק בפעם הבאה, את צריכה לחלוק. עשינו את זה כאפיקים היקרים. יש לנו פולר, יש לנו לייטינג פקה. ואין לו הגנה ללמעלה חוץ מוויל. אין לי הגנה. יש לו רק התקפות. טוב, אני אחשוב על זה, אני אזכור. של המין. זה קשה לראות אותי. זה קשה לי לראות את עצמי מפסיד. יהיה סרט חדש. אחי, מתי אתה נזכר לעשות? אחי, מוריד לך את תלת הטאו. ממד של קפטן תחתון. כמו שלא רוצה, תלת ממד. או ארינה, תלת ממד קפטן תחתון. להגיד להם איזה ארינה? להגיד להם איזה ארינה? לא תקרא לי בן אדם. אל תקלט. יש סרט חדש, אל תדאג. יש אנשים בארץ. למה אתה לא שם גול? בדיוק לא ראיתי. האתגר הזה זה להפסיד. בוא נקרא לזה לאתגר החדש שהמצאנו אתגר ההפסד. שאני אספיק לעשות את זה השבוע. אתגר ההפסד של האפיקים היקרים. צריך להפסיד. כן. אולי אני אעשה תמונה אפילו. לזה. לא, אני הולך לעשות תמונה של כל האפיקים. ואז להכניס את זה לסרטון. לא ככה. יש לי שיטה אחרת. ללחוץ על זה ואז ללחוץ על זה. טוב, נראה לי שהפסדנו, אנחנו עושים עוד, אני אעשה עוד שתי פעמים אם אנחנו עכשיו מפסידים. שאני עושה, כן. אחד אני. מה אתה עושה אבל? למה אתה עושה את זה? איפה, מה? אני לא אתן לך עוד פעם אחת לעשות אותי סרטון. איפה לחצת? על התמונה. זה? למה? אבל עכשיו זה יצטרך להיות אותם. מה עובר עליך? נראה לי. מה יצטרך להיות? טיימליין זה תמונה של הסרטון. טוב. בסדר, בוקר טוב, מה קורה? טוב, עד שתי... אני בדיוק לקחת את לילי לקייטנה, אל תשאל שלמה, תתקשר להסתר. מה זה פאקה? מה הוא רוצה? הוא עוצר לי את הרוטציה, חבר'ה, ומחזיר אותי לעבוד בנתב"ג 3 ימים בשבוע ויומיים בחולות. אתגר אני אחזיר לו את עצמי. בגלל נועה, תודה. לא, כי הוא מסתכן בי על זה שאני בחופשת מחלה, זה שני בסוף. כמה זמן אני עדיין לא סיימתי, יש לי עוד טיפולים בתא לחץ, רק באוגוסט אני אחזור. אני מתקשרת אליך, עוד 5 דקות אני מכניסה את לילי לגן ומתקשרת, לא? אני מחכה, יאללה ביי. אתם יודעים מי זו הייתה? רונית. אתם יודעים מי זאת רונית? מי? אתם זוכרים את הילדים שלה, לילי וגבי? אתם רוצים שכשנחזור מחיפה אולי נעצור אצל רונית? מי זה? ראש. כן! בא לך שנעצור אצל רונית? כן. אז שלב, כשנחזור נראה אם רונית מסכימה, אנחנו נבקר אותה. מי זה? ידידה שלי שיש לה ילדים בגיל שלכם, שהיה כיף שלהם בצעצועים. אבל גם הילדים שם? כן, ברור. אם אני אעצור זה רק בגלל שגם הילדים שלי. שלב, מחר אתה באים מהקייטנה? כן. אם תשאל את אמא באיזה שעות, אולי אני וחושן ודילה נבוא נפתיע אותך. זה מה שחשבתי. אולי, כן, תחלק לעבודה גם. טוב, איזה באסה. יצא לי קצת מעצבן. אני שם את הגולם, אחי, מתי אתה שם את האור? אבל למה מתקראת לך יד? סליחה?
למה מטרטרת לך היד? כי האוטו, ההגה נורד. וואי, באטל רמגולה. וואי, זה טוב, זה טוב. למה יש בן אדם שמצלם מכוניות? זיו, כן. למה היה בן אדם שעומד עם המצלמה ומצלם מכוניות? לא שמתי לב. אולי הוא שוטר שמצלם את המהירויות, אני לא שמתי לב. לא, לא שוטר. לא היה לו חולצה של משטרה ולא היה עוד משטרה לידו. לא שמתי לב. בסדר, הייתי רואה לפני, הייתי יכול לראות מה. אולי הוא בודק שהכביש ישר. נו, זה היה... וואי, איזה לייטינג מטורף. בא, שם את הקלון ו... קראו אותך. אני יודע. מה אחי, זה אתגר לא קשה. שילוש. אבל השנה הורדתי לו ספר. עוד 2 מכות של הוויזה. גוד לק, באמת גוד לק. מה זה יש לי? קלטתי. ביקשת גמר? כן. הוא לא לבש 13? לא. אפילו עוד לא 12. איזה קיבלתי בסרטון הקודם עליו? לא, לפני 2 סרטונים שקיבלתי עליו מהקלן צ'סט. זה היה מטורף. עכשיו אני עומד לעשות עוד פעם. והפעם הזה אני עומד לעשות גם איתי וגם עם דוד שלי. הוא יחליט על 2 הקלפים של ימין ואני על שמאל. יאללה. אתה מחליט רק על 2 הקלפים. לא, אני יכול להחליט על זה, אני יכול להחליט רק אחד כזה. לא, אתה יכול להחליט רק על הגולם ועל הוויץ' עכשיו. עכשיו רק על הג'יינט סקלטון ועל הגולם. זה קצת עומד להיות קשה, כי כשאתה שם דברים בלי אין אליקסר. צריך לחפול. שים עכשיו אתה, פקה. רגע. אין לי אליקסר, קורקטור. בואו הולך, כן. לא, בלון. זה שלך, אתה צריך לשים. שים. מה העניינים? לא, אתה צריך לשים. חבר'ה, קצת שקט בבקשה, בסדר? ואתה בשיחה. מה איתך? מי זה הילדים? כן, באוטו. בסדר, אז זהו, שלמה עכשיו הפך לי את כל הזה. אני הרי הייתי אמורה לעבור למיכאל, לכפר סבא. ניתחנו. אז הוא עוצר את זה כרגע, אמרתי לו, אבל יש 2 מסמכים חדשים. הוא אמר לי, זה לא נתון לוויכוח, אני לא הבטחתי אף פעם. אמרתי שלמה, כבר 2 אני ברוטציה, בהתמחות, אמרת שתעביר אותי. הייתי כבר אמורה, זהו, אמר לי שאני עוברת.